Parsha of Vayetzei. Keta Sheni, Ol Yoyma, Vayetzei Yankiv, Be'eshuva, Ve'yivga, Ve'vuka. Ve'maylach, Shemalitz, Shchis, Ha'klal Yisrael, מסביר נרלין, הנה הצדיק הגומר, אף שהוא לך ממדרגה למדרגה, צורך שידמה באילוב כאילו אינו הסיכלים, אחרי שמח נשגונשת, שעתיז, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל, ככל שהוא מתקרב יותר, אז יש אדם, די להשם עזוס לי, כמעט שוח מדהים הנפשי, או שהוא מקרב יותר, הוא חי את הסכנה. או שהוא חי את הסכנה, זה אומר לי, ידמה בעינו כאילו אין הרי סיכלים. כי מהכל היא עם השם יזבורכי. או שהוא שמע, הקדוש ברוך הוא לא עוזר לי, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. זה כי אם חו מקור החיים, את כל המקור החיים שאני יכול לחיות איתך, תזכיר פנו בשפע עליי. ויש דוד המלך, וממה שאני מספר לה לחוילה ונצרפה, זה עין המחמוסי. מה שאני מספר לה לחוילה והחוילה מתרפה, זה ניש וגמיה. אלה כי אם תחום בכל חיים, אם אני יכול לעשות משהו, זה בגלל שאתה נותן לי את זה, ונמשך ותרגון שגיתה קנטין. נמחו הכל, הם יעוד חונסן לך. אומר קוז'ן צמאג, ממחו הכל, כל מה שיש לי זה הכל הקדוש ברוך הוא נותן לי. וגם זה שאני יכול לחיות שהכל זה מהקדוש ברוך הוא, אז גם יהיה תכון עושן, גם זה אתה נותן לי, גם את זה אין לי לבד. ומאיד הזה כתב, אור ענר לי, הק לי, אורך הוא שאת הנושא וחז תפגעו לו. זה ויצא ינקה מבעל שורה. הצדיק מתחיל מסכם השישו קצוביץ מתחיל את עבודת השם גטען דמידס וניקו היא השיבון יוצא מדרגס איילי אחר כך הוא הולך לבעל שובה מה פה בעל שובה? הוא רואה שלא אני עושה והקדוש ברוך הוא עושה מי זה המידס? המידס יש בעל של המידס מי זה הבעל של המידס? ויוצא מדרגס איילי אז ארז המידס אז היית הסדור הבעל שובה, הסדור הקדוש ברוך הוא המידס אז כשאדם חי בצורה כזאת שהכל זה סיבר מייס הקדוש ברוך הוא גם אנחנו נמצאים בפרשת ויצאי נועם על המלך, הקטע השני, אוי יוימה אוי יוימה ויצאי ינקר באשור ויבגע במוקם הצדיק הגומה אף שהוא לך מדרגה מדרגה הסגיד מה בעינוף דף הזה אנחנו בקטע שני פרשת ויצאי נועם על המלך אוי יוימה ויצאי ינקף מבעי שובה שהצדיק הגומה אף שהוא לך מדרגה למדרגה צורך שיד מה בעינוף כי אילי היא אין אוי סיכלים כי רק לך שם מזבוך זה כי אם חום מקור חיים אם יש לי איזה משהו זה ממך דוד המלך אומר מה שאני מספר לה לחוילה ונשרפה זה סנירות פשוט מיגוניש כי אם חום מקור חיים ובאורך הוא נראה האור הנראה לי עוד בכזה הפסעור אני משיג משהו כן זוג השיר אצלנוים על המלך כי הכל הכל זה אורך ושעת לנויסם וחז לך הגודל פשוט כזה יום שישי קצר זה ויצא ינקר מבעל שובה הצדיק מתחיל מסכן השישו קצוביץ בהתחלה כשנמצא במידיס עוד נדמה לו שהוא עושה משהו אבל ניקו היא השיבו אבל ברגע שיוצא מדרג ישראלי ברגע שהוא מגיע לבעל שובה זו אש ממחו הכל אם יהיה אותך לסן ממחו הכל שאתה נותן את המידיס וגם זה שאני רואה שאתה נותן את המידיס זה גם לך ויהיה לך לנו שמה זה מעל הטבע, מוי לך עם הבת לו, אחרוי עם אף מייסור. אני אמציא דמגן, צמחרוי עם אף עם ידישי קינדר,
וגם פרש ויילך שמוילך מייבי חייס הבן טרופ חייס ודגן צוולת לפי הזוהר הקודש ויבגע במותיים ואז אף שואל בכל המדרג ישראלי הוא יחושב שכל תרויסר ממספל הקלם עייסה מות מוקם ברוכי זה את על אלס וסת גדבן סות מתאים גונש צוצטין אלס מתן בוירק לומן סומנים שרוין רחמם וחסודם טרויב נחצילה את הקליין שטיקל לא ישלוים הפרש ויבגע במוקם שכל תפילויסר להוי רק על השכינה שנקרא סמוקה ויולם שם קיבוע שמש בכל עיסה שבולה השמש, כל פעם שבא לבן אדם איזשהו בהירס, אוי סלינה, מה זה לינה? לילה וחושך, וחושבוי שאין זה מעצמי, ממכנוסי, בולי הבהירס, מי נתן לי את כל הבהירס? כי מהקל מאיתו יזבורך, אל צריכים פנבוי כלום, אוי דוי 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 דוי. Ay da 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 la da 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 la da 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 la da la da la da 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 Adai, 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 Yevah,
צבר ומרבודיים גבריים ודומם תרווה בנן ויודם וחווה ויאס והי מלדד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 
Shabbos Kodesh Amchem Duhusay Shabbos Kodesh Amchem Duhusay Shabbos Kodesh Amchem Duhusay Kivay Shuvasakam Kivay Shuvasakam Mikol Never lach et avoboboboy ladam Yashad yibar Ay, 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 ay Yashad yibar Liya wa-wa-wa-wa-wa Mesigilusay Yashad yibar Liya wa mesigilusay Shumay lekadishay Mibayay viyadetzay sahbabahvay Oy Shabbos, Shabbos, Shabbos Koyedesh Yavavavavay mechamedu vusay Shabbos, Shabbos, Shabbos Koyedesh Yavavavavavay mechamedu vusay Oy Shabbos, Shabbos, Shabbos Koyedesh Yavavavavavay mechamedu vusay Oy Shabbos Koyedesh Emchamdu say Oy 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 Shabbos Koyedesh Emchamdu say Oy Oy Shabbos Koyedesh Oy Oy Emchamdu say Kivay Shuvasal Mikav Melach Etay Mitzvahs Shabbos al yach li yitzach Ve-mitzvah Shabbos kal yach li yitzach Ve-mitzvah Shabbos kal yach li yitzach Da-da-da-da-da-da-da-da-da Ve-mitzvah Shabbos Kal yach li yitzach Ve-mitzvah Shabbos Kal yach li yitzach Ve-mitzvah Shabbos Kal yach li yitzach Oy kim klo vaylam yochesh le yamtzach Kim klo vaylam yochesh le yamtzach Kim klo vaylam yochesh le yamtzach Kim klo vaylam yochesh le yamtzach
kem krav vay lav yochesh le yam tzach kem krav vay lav yochesh le yam vam tzach da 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 la da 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 la da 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 mai la da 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 la da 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 he la da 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 he la da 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 mai la da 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 mai la da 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 hai la da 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 te ya da he la da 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 te ya da la da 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 te ya da ha ha la da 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 my nishmas nishmas kol chai nishmas נשמס כל חי, נשמס כל חווי, נשמס כל חווי, אוי אוי וגם נריצה. חי נשמס, נשמס כל חי, נשמס, נשמס כל חי, נשמס כל חווי, נשמס כל חווי, אוי אוי וגם נריצח, אוי וי, נשמה שכל חווי, נשמה כל חי, נשמה שכל חווי, נשמה שכל חווי, נשמה שכל חווי, וגם אבם נריצח, אחי לך, אחי לך, אחי בשמחו, אחי לך, אחי לך, אחי בשמחו, אחי בשמחו, אחי בשמחו, ככב הרוצח, אחי לך, אחי לך, אחי בשמחו, אחי לך, אחי לך, אחי בשמחו, אחי בשמחו, אחי בשמחו, כי יחב הלו וצא במשנה לחם, וכנש לבו, ולוי, ולוי מתם מריח, דיבה, יסקי יסקי לרחתך, המסנג בו, יסקי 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 לרחתך, המסנג, המסנג בו, יסקי, יסקי, יסקי לרחתך, המסנג, המסנג בו, ויעזגו בו בו יעל, ויעסיגו בו בו יעל חיי ויעלם הבו בו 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 שבס אוי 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 שבס כהידה שבס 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 כהידה שבס כהידה שבס kein der shabbes kein der shabbes kaide shadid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 ad
yade da yade da de yade da de yade da de de da yade da de yade da de shabbos kodesh shabbos kodesh shabbos ayoy shabbos ayoy shabbos ayoy shabbos kodesh Shabbos, ayayay, Shabbos, kaidesh, Shabbos, ayayay, Shabbos, kaidesh,
de da ya de da de ya de da de ya de da de ya de da de da de ya de da de shambas kai na shambas kai na shambi da de da de ya de da de ya de da de ya de da de da de ya de da de shambas kai da shambas kai na shambas